מוריי ורבותיי, נשים, ברוך השם, יש לב ישראל ער ויש הרבה נשים שנוסעות לרבי באזור של חנוכה, ככה אני שומע מכל הצדדים. ונשות ישראל הקדושות שואלות איך הן צריכות להתנהג כאשר הן נוסעות ומתארחות במקום אחר. אחיי ורעיי, הדור שלנו מלא אתגרים, אתגרים הלכתיים שעומדים לנגד עינינו יום יום. אחרי פטירתו של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום, קיבלתי את המינוי של כולל הדיינות. המטרה שלי זה להרחיב את הכולל ולהגדיל את מספר הלומדים בעזרת שותפותכם, להעניק להם את מה שאני קיבלתי מהרב. אנא מכם, כנסו ללינק שבתיאור הסרטון ותהיו שותפים ותתברכו בוודאי ובוודאי בכל מילה דמיטב. בואו קצת על הסוגיה הזאת נפרט. קודם כל אנחנו צריכים לצאת מתוך נקודת הנחה שבבית כנסת זה לא מקום שאפשר להדליק נר חנוכה ולצאת ידי חובה. כולם יודעים שבבית הכנסת מדליקים נר חנוכה, אבל זה תקנה מיוחדת של נר בית כנסת, לא יוצאים ידי חובה בנר בית כנסת. ולכן אותם נשים שנוסעות, גם אם הם יישבו כל היום בעזרת הנשים וישמעו שיעורים ויעשו כל מיני דברים טובים ויקראו שיחות של ילמדו שיחות של הרבי, וזה זה לא הפך להיות הבית שלהם, והם לא יכולים להדליק בבית הכנסת נר חנוכה, לא יוצאים בזה ידי חובה. מה נשאר? נשאר זה להדליק נר חנוכה לכתחילה במקום איפה שיושנים וגם אוכלים. אז אם הן מתארחות בבית מסוים, אז צריכות להדליק שם. הן יכולות להדליק מנורה אחת. כל החברות שנמצאות ביחד, מנורה אחת, ובזה הם יוצאים ידי חובה. עכשיו, מה קורה כאשר יש כמה בנות? אז הן כולן צריכות להשתתף בפרוטה, בשמן, ואז הן יוצאות ביחד ידי חובה. או שהן משתתפות בקנייה של השמן, או שמי שקנתה את השמן מזכה להם את השמן, זה יש לכם גם כן, הם יוצאים ידי חובה בזה. כתבו הפוסקים שאם בין הבנות האלה יש אישה שהיא עדיין לא נשואה, בעזרת השם תהיה נשואה, ויש אישה שהיא כבר נשואה או הייתה נשואה, אז אנחנו נמנה את הנשואה דווקא להיות השליח ציבור שהיא תדליק. עכשיו, למה? יש לזה סיבות שכאילו היא כבר עשתה את התפקיד שלה, אז השליחות שלה בצורה יותר מלאה, אז יש עניין שהיא תעשה את הדלקת הנר. כעת, אז נשאלת השאלה, מה קורה כשמתארחים בבית, ואנשי הבית, אנשי הבית, הם מדליקים, יש בעל בית שם, והוא מדליק. אז צריכים לדעת שבמקום שיש איש, בכלל, אישה יוצאת ידי חובה עם האיש, בתנאי שהוא זיקה לה את השמן, או שהיא השתתפה איתו בפרוטה. ואם היא אוכלת על שולחנו, מדברי האדמו"ר הזקן יוצא שאם היא אוכלת על שולחנו, אז היא לא צריכה להשתתף בפרוטה, אלא היא יוצאת ידי חובה בעצם זה שהיא אוכלת על שולחנו. למה? משום שעצם זה שהיא אוכלת על שולחנו, זה כאילו שהיא השתתפה איתו בשמן, בכל הדברים. אז האיש יברך, וכולם יצאו איתו ידי חובה, וזה היה הדבר הנכון. זה במקרה הזה. עכשיו, נשאלת השאלה, מה קורה כאשר בעלה שליטה שנשאר ביחד עם הילדים, שומר עליהם בארץ הקודש, הוא מדליק נרות בבית. האם היא יוצאת ידי חובה בהדלקה שלו? התשובה היא לא. האמת היא שבכלל, אני אקדים, הפוסקים מדברים, ישנה ברורה, מדבר על אישה שנמצאת בבית רפואה. אישה שנמצאת בבית רפואה ובעלה מדליק בבית, היא יוצאת ידי חובה בהדלקה שלו. כן? אם הוא הולך לבית של אמא שלו, אז היא לא יוצאת ידי חובה בהדלקה שלה. זה וורט חזק. אם הוא בבית שלהם, היא יוצאת ידי חובה. אבל אם הוא הולך לבית של ההורים או בית חברים, לא משנה,
אז הוא יוצא איפה שהוא נמצא, אבל היא לא יוצאת, זה צריך להדליק איפה שהיא נמצא. אנחנו מדברים על נרות חנוכה. עכשיו, אז למה אותה אישה שבעלה נשאר בבית עם הילדים והיא נמצאת אצל הרב ולא תצא עם בעלה לפי זה? כי זה לא אותם שעות. מה שדיברו הפוסקים, הם דיברו כאשר האישה נמצאת בבית רפואה ובעלה, החיוב הוא באותו זמן. אבל כאשר החיוב לא באותו זמן, אז האישה לא יוצאת, כשהוא מדליק היא בכלל לא חייבת. זה בכלל לא אותם שעות. אז כיוון שכך, היא לא יוצאת לידי חובה, היא תצטרך לעשות כמו שאני אמרת. עכשיו, מה קורה בטיסה? עכשיו אנחנו היא נוסעת בחנוכה. אז מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד, ידידיי, אהוביי, חבריי. כשאתה נוסע בדרך, הרי הנר צריך בית. מי שאין לו בית, אינו אודו. ומי שאין לו בית לא יכול להדליק נר חנוכה. ולכן, אם אתה נמצא למשל בטרמינל, ויוצא לך כאילו בזמן שאפשר כבר להדליק נר חנוכה, אז יש מהפוסקים שרוצים להגיד שעצם זה שמותר לך לשעות פה בטרמינל, אז הטרמינל מוזכר לך. יש טרמינלים סגורים גם כן, שזה רק מי שקנה כרטיס נמצא שם. אם אתה רוצה להיות מהדר שבע מהדר עם חומרות, אתה יכול לגשת לאיזה בעל חנות, לתת לו פרוטה, לזכור ממנו את החנות, לאכול שם משהו, ואז אתה יכול לברך שם גם כן לצאת ידי חובה בהדלקת נר חנוכה. אבל אם אין לך טרמינל, ואין לך ואין לך ואין לך, אז אתה לא יכול להדליק נר חנוכה. מה קורה כשהדלקת נר חנוכה תופסת אותך בטיסה? אין לך לפני הטיסה, אין לך אחרי הטיסה, רק בתוך הטיסה. אז עכשיו אני אומר לכם משהו לכאורה. לכאורה היה האדם הזה צריך לעשות הדלקת נר במטוס, כי הרי הכיסא קנוי לו. כשילן. זה בית. המטוס הוא כמו בית. הוא רשות בפני עצמה. אז אפשר להדליק במטוס? מותר להדליק במטוס? מותר לישן במטוס? פעם היה, אני זוכר את התקופה הזאת. אבל היום כבר לא מעשנים במטוס ולא מרשים להדליק. אז מה? אז בוא, תנסה להדליק חנוכיה על המקום שאתה יושב. כמה דקות זה ייקח עד שיעיפו אותך? לא הרבה זמן. אז היה פעם מישהו שאמר, תיכנס לשירותים ותדליק שם. אבל מהר מאוד, לא, בלי ברכה, מהר מאוד יעלו עליך, וזה יעשה גם חילול השם, עוד בשירותים. אז יש מי שאמר, אתה יודע מה, תדליק בשירותים לשנייה אחת, ותחבא. אבל קודם כל שירותים, זה מקום שעושים בו מצוות, נו, זה שאלה בפני עצמה. בנוסף לזה, אתה לא יכול להדליק את הנר הרבה זמן. אני חושב שאפשר למצוא, אם אתה כבר עושה בלי ברכה, אז תכין את עצמך מראש. אתה יכול לקנות לעצמך פנס. פנס. ושהפנס יהיה עם נורת להט. יש עדיין נורות קטנות כאלה, פנסים. ויש בטריה, והבטריה הזה יהיה הדין של השמן. יש הרבה פוסקים שאומרים שאפשר לצאת ידי חובה, ואתה יכול אפילו להדליק אותו חצי שעה, אבל לא לברך. אז איך אומרים, עשית משהו. פחות אם אדם נתקע ברמה כזאת, שיעשה את זה. אבל אם הוא יתחיל להדליק נרות וכאלה, אז איך אומרים? הרבי הוא לא יגיע. אני לא יודע מה שיהיה, אבל כאילו זה לא יהיה כל כך מכובד. זה לא לעניין. זה כשהוא נתקע בתוך הטיסה, אבל אם בדרך כלל זה לא קורה, אתה יכול לפני או אחרי לתפוס את העניין ו... מה קורה בן אדם שהוא, הטיסה שלו היא מסוג אחר, הוא עובר דירה, בדיוק באמצע חנוכה. אז איפה הוא ידליק? בדירה החדשה. איזה בדירה החדשה? שאחרי שהוא עבר. מה יעשה חתן שמתחתן? יש ברוך השם הרבה חתונות בחנוכה. מה יעשה חתן שמתחתן? הוא ידליק בבית החדש.
ככה זה הכי טוב, ככה. חוזר מהחתונה, מאוחר בלילה, דבר ראשון שהדליק נר חנוכה, זה יהיה לכל הדברים. גם בבית של אבא שלו יצא ידי חובה, השאלה מה יותר טוב לעשות, לעניות דעתי יותר טוב שידליק בבית החדש.